היי, אני תורן מדינה, והיום באתי לכבוש את הקרישים ואת עולם הספורט. היידה, תורן! היידה! היי, נעים מאוד, אני תורן מדינה, בן 26 ממרכז הארץ, והיום אני הולך להציג לכם את טופ טיפ. מאז שאני זוכר את עצמי, ספורט תמיד ליווה אותי. מהספורט רכשתי המון כלים כמו ביטחון, נחישות ובעיקר תחרותיות. עולם הספורט פתח בפניי גם את עולם ההימורים. כיום ענף הספורט התפתח, אך מצד שני, כמות המאמרים שאומנם גדלה משנה לשנה בקצב משגשג, הם נשארו במקום. בואו נכיר את הבעיה הקיימת בשוק. היום, על מנת להכין את הטופס הנכון, עליך לנבור ולחפש מידע המון זמן, לעבור מאתר לאתר בתקווה שתהיה שם הסטטיסטיקה שחיפשת. עבור הלקוחות שלנו, הפעולה הדרושה והעיקרית היא צריכת סטטיסטיקה מדויקת אשר תעזור להם לבחור את הבחירה הנכונה ביותר עבורם. וכאן נכנסת לתמונה אפליקציה שלי, טופ טיפ. אז מה בעצם אנחנו עושים? אז ככה, אציג לכם סרטון קצר של טופ טיפ. ניתן לראות על המסך את המסך הראשי של טופ טיפ. למעלה רשום לנו, "Hey, girl, it's fun to start the morning with the best choice." הדגש על החוויה האישית מאוד מאוד חשוב לי. למטה נוכל לראות כל מיני פיצ'רים נרחבים, כמו קטר 22 ו-Today's Tip. היכולת התרחבות שלנו באמת לא נגמרת, אבל שימו לב איך בעצם הצרכן יקבל את הנתונים שלו. כעת אנחנו נבחר קטגוריית ספורט, נבחר בכדורגל, ניקח את מדינת ספרד ונבחר בברצלונה. כעת יוצגו לנו על המסך כל הנתונים הקלים להשגה של ברצלונה. החל ממלך שערים, ממוצע שערים, משחקים אחרונים ועוד. כעת אנחנו פתוחים אל מעל ל-320 נתונים במשחק אחד. אנחנו נגדיר כעת מה ממוצע השערים שברצלונה סופגת במחצית הראשונה במשחקי הבית שלהם. ולזאת אנחנו גם יכולים להוסיף עוד המון המון אפשרויות כגון מה כמות הפעמים שברצלונה מנצחת את המחצית הראשונה במשחקי הבית שלהם. ונקבל את התשובות שלנו במהירות הבזק. אנחנו מציעים לכל הלקוחות שלנו את כל הפתרונות שלהם במינימום זמן ובמסך אחד. החל מחוויה אישית באתר ועד אשר לשביעות רצון מלאה מכל הנתונים שהם שאבו. בשביל להגשים את החלום שלי וביחד איתכם קרישים יקרים לשנות את עולם הספורט, אני צריך 500,000 שקל, עבורם אני מוכן לתת 12% מהחברה שלי. תודה רבה לכם על הזמן. תשמע, זה מקצוענו. אלוף. תודה. אני רוצה להתחיל באמת להחמיא לך על המצגת שלך. זה ממש כיף לראות מישהו שמגיע, ודיברת בצורה כל אחת. באמת הכל זרם יופי, והבנתי נפלא מה שאתה מנסה לעשות. מצד שני, למה שאני לא הולך לגוגל ואחפש את הדברים? זה מעניין אותי. מה האפליקציה נותנת לי שגוגל לא נותן לי? קודם כל, האפליקציה תהיה עשירה מתוכן. תהיה, אתה אומר תהיה. זאת אומרת, אין עכשיו. אז עכשיו זה גרסת בטא, שכוללת רק שני ענפי ספורט, בסביבות ה-15 מדינות, 30 ליגות, משהו כזה. כשאני רוצה להוציא את האפליקציה, אני רוצה שהיא תהיה ציון 100. באמת שהיא תענה על כל ענפי הספורט, בכל המדינות, בכל העולם, שזה יהיה בנגישות C. זה חוקי? כן, זה חוקי לגמרי. אם אני רוצה להמר, איך אני עושה את זה? אם עכשיו אתה רוצה להמר, אז קודם כל אתה לא יכול להמר אצלנו. בארץ ישראל ניתן להמר דרך מפעל הפיס, זה המקום היחידי. ברגע שאתה מסיים לקבל אצלנו את הנתונים, אנחנו יכולים להפנות אותך לאתר המירויים המקומי. אני בכוונה אומר מקומי, כי פה זה רק מהטוטו, ובעולם, העולם הגדול, יש לנו המון המון אתרי הימורים שאליהם אנחנו יכולים להפנות. תורן, תשמע, היי, נהניתי להקשיב לך, ולא ספק עושה רושם שאתה מכיר את התחום שלך. אני לא מכיר את התחום שלך בעליל. גם ככה יש לי צרבת מלהיות משקיע הון סיכון, אז המחשבה להיות גם עם בעסקי הימורים, או אג'ייסנט להימורים, משיקים להימורים. אני פחות מתחבר לזה, ורק בגלל זה אני בחוץ. תודה על ההזדמנות. אני חושבת שהוא לא מדבר על עסק של הימורים, הוא מדבר על עסק של הנגשת מידע, על שוק שלם של סטטיסטיקות והנגשת מידע, לא על הימורים. וגם ההימורים שיש היום, גם בארץ, כל כך מוסדר עם מפעל הפיס, שנותן הרבה כסף להרבה מטרות טובות, ובעולם זה תחום שהוא, ברוב המקומות בעולם, תחום שהוא מאוד מאוד מוסדר ותומך בקהילות. וזה בכלל לא רלוונטי, כי זה לא מה שהוא עושה, הוא רק מנגיש מידע. וצריך את זה. שאלה איך עושים מזה כסף? בעצם המקור הראשון שלנו זה יהיה לנו מנוי פרימיום, שבעצם יהיה את המנוי חינמי ומנוי פרימיום. עוד מקור רווח מעניין שיש לנו זה רכישות באפליקציה, שזה בעצם הטיפ היומי. מה אסטרטגית החדירה לשוק שלך? איך אתה מתכוון להביא אנשים לאפליקציה, להכיר אותה, להוריד אותה? אז בעצם עשינו אסטרטגית חדירה לשוק, שאנחנו נתבסס בהתחלה ברשתות החברתיות. וזה עוד משהו שרק בתיאוריה. זה עוד לא משהו שהתחלת לעשות, כי האפליקציה עדיין לא גמורה. בדיוק, יש עוד המון, רק בזמן שאני מדבר איתכם, עולים לי עוד מלא רעיונות, יש לנו עוד המון יכולות התרחבות, כמו לנהל בלוגים, לנהל פודקאסטים. איזה אלוף, אחי. תראה, איזה אלוף. אני חושב שיסמין תיכנס.
הלוואי. ספר קצת על מי השותפים שלך ומה האורגן, יש לכם חברה? יש לנו חברה. בעצם המיזם בערך כסביבות חצי שנה הייתי כזה, הייתי יותר לבד, ואז היה לי חבר ביסודי, והאימהות שלנו חברות מגיל קטן, ואימא שלי סיפרה לאימא שלו על המיזם. נפגשנו, הוא יוצא את יחידה טכנולוגית של חיל המודיעין, דיברנו, ראינו איך אנחנו יכולים, באמת איך הוא יכול לתת את הערך מוסף שלו. הוא קישר אותי למתכנת שגם היה איתו באותה יחידה. המתכנת גם בחור נהדר, בחור צעיר. ביחד שלושתנו נולד לנו הפתרון הזה. הבנתי שיש לי פה רעיון שאני יודע שזה התחום שלי, אני פותר בעיה שאני כביכול חוויתי. אני שם את הדגשים שלי שם, פשוט עזבתי את הכל ויצאתי איתו החוצה. אוקיי, והשותפים שלך גם עזבו הכל? השותפים שלי, המתכנת כרגע, הוא כרגע לא עבד, הוא לא עובד, הוא בין עבודות, הוא בדיוק סיים את הצבא, הוא תכנן אולי טיול, אולי הוא תכנן כזה דבר, והשותף הטכנולוגי שלי, הוא עדיין עובד בחברת הייטק. כמובן שברגע שאנחנו נצליח לקבל השקעה ולהתפוצץ, הוא גם, הוא שלנו ב-100% איתן. השקעה של כמה? כי בחצי מיליון שקל אתה לא יכול לשלם משכורות. אתה רוצה שאני אקח סיכון עליך, אבל השותפים שלך לא לוקחים סיכון עליך. סליחה, אני לא, עדיין לא מבין, ואולי בגלל שאני לא מאמר, אני לא מאמר באופן כללי, ואני בטח גם לא מאמר בספורט, אז אולי אני לא מבין בגלל זה, אבל אם אתה יודע כמה שחקן מסוים קלה סלים ברבעון הראשון, במשחק חוץ... ברבע הראשון. איזה... באמת מישהו יכול להכניס את זה לאיזושהי משוואה וזה עוזר לו להימור? מה פתאום? האמת, זה מגניב. אם היה לו, אם הייתה לו את היכולת לבוא, אין, אם היה, אז כבר היה מחשב שאומר לך פשוט מי ינצח, ואתה אומר לך, תבחרי את מכבי, וזהו. אבל זה קורה. תסתכלו באתרים השונים. יש לך בכל הטוטו וגם גם בפייס, יש לך את המכפילים האלה. הם נותנים סטטיסטיקות, נכון. הם נותנים סטטיסטיקות, אומרים לך גם מה, כמה, אם אתה מאמר, כמה אתה תקבל. זה מה שחסר לי בשביל לעשות את האימור? זה כמו ניתוח טכני של מניות. יש שיטה שלמה שבה אנשים קונים ומוכרים מניות, על סמך הגרפים ההיסטוריים שלהם. כלומר, הוא אומר, המניה מגיעה עד רמה מסוימת, אחרי זה יורדת עד רמה מסוימת. בין הרמות האלה לרמות האלה, אני חושב שאפשר לקנות או למכור אותם. זאת אומרת, זה סוג של וודו כזה, שאתה יכול להיות צודק, יכול להיות לא צודק, אבל יש לך לפחות איזושהי אינטואיציה איפה זה אומר. נראה, אם אתה חושב שברבעון הראשון אתה רואה שגולדן סטייט מובילים נגד היריב שלהם ב-80% מהמקרים, אז אתה יכול להמר על הרבעון הראשון יש דבר כזה, על הרבע הראשון, שגולדן סטייט ינצחו גם את הרבע הזה. זאת אומרת, תמשיכי עם דוגמאות שגולדן סטייט מנצחים, אני אוהבת את זה. אני דווקא בוסטון, דרך אגב. לא, אבל אמיר, אני מבין שזה לא הימורים, זה הנגשת ידע, אני פשוט לא בטוח שצריך את הידע הזה. אני לא בטוח שמה שאתה מנסה לפתור הוא באמת בעיה, וזה קשה מאוד בשלב הזה להשקיע בלי באמת לראות לפחות מספרים. זאת אומרת, אני רוצה לפחות להאמין שהמוצר הוא באמת משהו שאי אפשר להשיג אותו במקומות אחרים בחינם. שיהיה בהצלחה, אבל אני בחוץ. אתה אוהב להתבסס על ידע. מה אני הולך להגיד? אני סקרן ואופטימי. טוב, אז בואו נשחרר אותך מהאופטימיות. זה לא תכונה בריאה ליזם. לא אהבתי את זה. זה בסוף הופך לאימורים. אני לא רוצה להיות קשור לדבר כזה שאנשים מפסידים את כספם עליו. אבל מה שהכי הפריע לי זה שאתה all over the place. חושב שאם אתם רוצים להצליח בזה, אתם חייבים לקפוץ למים. עם שני שותפים שעוד לא בפנים, שאחד טס לטיול בעולם והשני נמצא בחברת סייבר שלו, סבבה, אבל זה לא יקרה מעצמו. שוב, בכל אופן, אני בחוץ, והלוואי ותצליח. הלוואי, תודה רבה. צורך במה שאתה רוצה לעשות, כנראה שקיים, כנראה שאמור לשפר, בטח לכאלה שאין להם שום דרך אחרת להמר חוץ מלהסתמך על משהו. לפחות כמה פעמים עד שאתה רואה שזה לא עובד, ואז להפסיק להסתמך עליו, אבל אז יהיו סקרים חדשים שיעשו את זה, אבל זה חלק מהעניין, יכול להיות שצורך קיים. יש רק כמה בעיות. הניסיון המקצועי של הצוות שלך מאוד התחלתי, החבר'ה רק יצאו מהיחיד מהצבא. הם עשו דברים אחרים. אבל הדבר הבא, שהוא בעצם הסיפור, זה העניין האישי. כל סיפור האימורים מבחינתי הוא פחות רלוונטי. אין לי מנדט לזה. בטח לא שאני מנהל השקעות או כספים של אחרים. צריך את הדין וחשבון. ולו בגלל הסיבה הזאת, אני בחוץ, שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. יסמין. יש לך אנרגיות מעולות. אני רוצה גם להחמיא לך על השותף הטכנולוגי, יש לך מישהו שהצגת אותו. הדמו שלך היה גם נפלא. מצד שני, היו גם כמה דגלים אדומים. אני חושבת שיעלה לך הרבה כסף להביא את האנשים, להוריד את האפליקציה ולהשתמש בזה, ויכול להיות שזה יוכל לך את כל הרווח הפוטנציאלי. אני חושבת שהבעיה העיקרית זה שאתה עוד לא יודע את כל הדברים האלה. שאלנו אותך אם האפליקציה כבר יצאה החוצה,
ואמרת, אני רוצה שהמוצר יהיה מושלם. אני ממליצה לך לקרוא קצת על מה זה MVP, המינימום וייבל פרודקט, מוצר שהוא מספיק טוב בשביל שאפשר להשתמש בפיצ'רים הבסיסיים שלו. ברגע שיש לנו MVP, ולא MVP של סטף קרי, ה-MVP השני, עדיין לא יצאת החוצה. מה שעושה את זה מוקדם מדי בשביל שאני אוכל להתייחס לכדאיות העסקית של זה. לכן אני בחוץ. תודה רבה. שחרר את האפליקציה לחנות, תראה מה קורה. תודה רבה לכם על הזמן, תודה רבה לכם. תודה רבה. אתה יודע שאתה תצליח. כן, ברור. תפתח. זה במהרה. יסמין, אתה נכה, זה כמה טיפים טובים. כן. ואני בטוח שנצליח, איתם מוביל עליהם. בחור מרשים, אבל זה הימור בחזקת שתיים.